Io che pensalemo ma poi Mariana, go! Daniel, go! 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 Go!
להתרחק. הם עדיין שם בלחץ, בוא להתרחק. אלינה! פנימה, אלינה פנימה, אלינה, אלינה פנימה. אסיה! יום בוי, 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 למקום, למקום, למקום! גוד ריטה! שירה, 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 עכשיו תסדרי לי אותם, שעות שלנו. תצרי! שירה יבא! תחילה, תחילה, תחילה דניאל! טוב מריאלה, בסדר, בסדר! ולכי, לכי, לכי! תיק קצת, תיק קצת, אני מתאים אותי, תקציב, תקציב, תקציב! טובה, טובה. שאלה? אופסייד, טוב היה, טוב, סיוון! שירה, תסתכלו לי תחת לנו הגנה, שירה, אם אני הולכת גבוה מדי? שקד, את עם שתי שחקניות, עודד! בגב שלך, את רואה אותה? שנב, זהו, שנב, הלכסון לכיוון האמצע. זהו, היא תכף תקבל לכדור. גוד, ריטה. זהו, דניאל, תראי. מצוין, שירה. זהו, זהו, זהו. תביא אותם שירה. סיוואר, קצת אחורה, סיוואר, קצת. זהו, סיוואר, זהו, אל תצאי, אל תצאי. ריטה, קלוס טו אודל, ריטה. טוב מאוד, מצוין, הלאה. מיטל, שם אחד קדימה, עומד, זהו. שם אחד קדימה, מיטל, מי פחד?
רוני, סגנית האמצע! לא נורא, לא נורא, עודה, לא נורא, להפסיק כדור, הלאה! ריטה, וואן פלט! שיילי! היא לא מעניינת, היא לא במשחק! רויה! Prima, prima, Clobá!
אחרי איזה שחקניות! פנימה! להקדים אותה, להקדים! נפתחי, שובל, עד הקו, עד הקו! רגל על הקו! בנה! רוני, רוני! זה בשביל רק הכדור! תמוד, דני. תמיד, זה עליי. עם מה נקלור? עודד! בגב שלה!
Thank you.
המקום שלך! שנב! טס! יש לי שומר את שחקן, ג'ניה. לי או לי או שילה, או לי או שילה. אז! בואו, תגרות קיים. תגרות קיים. אסיה! רגע, מריאנה! תוציא אותם, ריטה!
שובל! אאוטסייד, אאוטסייד, ציס, טס, טס! טס! יד אלינה! תראו אותי, מדי!
מצוין היה, מצוין! שירה! שירה, תעלי! סיוואר! שירה, כנסי! רוני! שיילי! לכי לכדור החוזר אבל! צי קצת קדימה, ל-30 מטר! צי, צי, צי! אם צריך את עושה פאו! עד ולרחבה, דניאל, בלי להסתבר! בלי להסתבר! טוב, דניאל! מצוין, דניאל! בסדר, בסדר! היה טוב, היה טוב! הלאה, סיוואר למקום! שעיניו למקום! תתרכז בהגנה! תתפסי אותה! קיצונית אחת! סבלנות! ליה, תצאי! תמשכו עוד, לי! זהו, סיוואר, תמשכו עוד! יבא, תמשכי! הנה, אמצע, זה אני רוצה, את הבור הזה! יש לך מה שליטה? לבד היא הולכת!
انا لكحت اودين تمودي لا اودين لوم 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 تاكي جيدا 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 لا ده خمسين شحكان لا أبين يا خالك إما خورا Thank you.
plus 2 es. אופציה! אלינה אופציה! טוב, אסיה! שיילי אחורה! שיילי אחורה! שיילי אחורה! שירות פה איך, אז אני על חצי עין, זהו שיילי. מול הכדור, עודלי לא מקבל! הנה, הנה! הלו, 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 הלו! Be. Rego. Sí, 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 sí,